הטוב השבועי של הסלבס. הפעם זאת עמותת נותנים תקווה, שנתנה ל-27 ילדים חולי סרטן לבחור כל אחד את הסלב האהוב עליו ולצאת איתו לטיול ג'יפים באזור יער בן שמן. אורי גוטליב, גיא זוארץ, אסף אמדורסקי ועינת שרוף היו רק חלק מהמפורסמים שנרתמו לחוויה המאתגרת הזו ושמחו לבבות. רוני שיינר שר איתם היי הג'יפ. עמותת נותנים תקווה וחברת רולקס גייסו שורה של סלבריטאים שהתנדבו לצאת לטיול משותף עם ילדים שזמן ממושך לא יצאו מחוץ לבית החולים. לוקחים את הילדים לטיול ג'יפים, זה יום נפלא, איזה מעולה, זה יצא להם טוב. הם סובלים כל כך, והם עכשיו יש להם סוף סוף איזשהו יום שהם יכולים לצאת רגע החוצה ולשמש ולהסתובב עם אנשים שהם אוהבים. אם באמת אנחנו יכולים להעלות איזשהו חיוך לאיזה ילד, שווה את הכל. הם הצטיידו בכוונות טובות, אבל לא בהכרח בציוד המתאים. יש פה כל מיני נעליים שלא ממש מתאימות לשטח. אני בתוך הג'יפ, מה, אנחנו הולכים גם? כל אחד מהילדים בחר לעשות את הנסיעה עם הידוען האהוב עליו בג'יפ של חברי מועדון לנדרובר. אני לא בטוח שהילדים שנוסעים איתי בג'יפ רצו דווקא אותי או משהו כזה, אולי הם חושבים שאני גידי גוף. איזה כיף אנחנו עם גידי גוף באוטו. תשאל אותי כל מיני צמחים או כל מיני דברים, כי אני מבין בזה. כן, מה לך ולצמחים אתה? אני מבין בצמחים, עזוב. כששמעת שאת עומדת להיות עם גיא בג'יפ, שמח? אני ביקשתי. בטוח שנתקעו איתי בטעות, לא נראה לי שאני איזה כוכב ילדים, מי יודע מה. לא יודע, אולי עקב הנסיבות וזה, הם דווקא נדלקו למוזיקה שלי פתאום. המפורסמים למדו את המסלול מראש. יער בן שמן? אתה יודע על שם מי זה? לא. זה על שם של הבן של שמן. הוא נקרא בן שמן בגלל שפעם היה פה גם מפעל לייצור שמן. דרך אגב, יער בן שמן מוזכר גם בתנ"ך פעם אחת. אז איך לא הבנתי? אם היה מפעל וקראו לו שם המפעל, התנ"ך היה לפני המפעל. למה אתה כתוב לי? לא, אני ההפך, אני מחזק את התורה. אני רק אומר שהכל כתוב במקורות כבר. זה מה שחשוב עכשיו, שהכל כתוב בתורה? כן. בסדר. בעוד שעבור חלקם מדובר ביציאה נדירה מגבולות תל אביב. ואין לי רישיון, אני מגיע לאן שהאופניים שלי מגיעים. החוויית חוץ לעיר שלי זה לחצות את הירקון. אני יצאתי כבר מתל אביב, אני גר בגבעתיים, אז אני מטייל עם הכלבה למטה, יש לנו איזה גינה כזאת של הבניין. חלקם דווקא מחשיבים את עצמם חובבי טבע ואתגרים. אני ילדת טיולים ידועה. אני כן, טיולי שטח זה דווקא בא לי ממש טוב, כי כל סוף שבוע אני בטיול שטח. אני נוסעת להופעות בג'יפ, יש לי ג'יפ. כשאני מופיעה באמצע המדבר, זורקים אותנו בים המלח באיזה כל מיני ודיות. אני אוהבת את הדרך להגיע. תיסעו בנחל זוהר שמאלה, ופתאום נוסעים והג'יפ, את יודעת, מתחיל להשתקמק. את עומדת לבקש סיבוב על הג'יפ? יתנו, את חושבת? לא לתת לי לנהוג, לא לתת לי לנהוג. אם יהיה לו אומץ לתת לי, את יודעת, הוא צריך אומץ. אני אעשה לו באיברח על הג'יפ. המקלט שלי יש פה, תודה רבה. תן לי לנהוג, אני אעשה להם באיברח תוך 10 דקות אנחנו בארוחת צהריים. כן, אנחנו מסיימים כאן, נחזור מחר אותו מקום, אותה שעה, עם כל החדשות והעדכונים הכי חמים מעולם הבידור, ואנחנו מסיימים עם להקת מוניקה סקס, שאחרי 7 שנות שתיקה חוזרת לתפוקה מלאה. אלבום חדש של הלהקה הוותיקה יצא בסוף פברואר ויושק בהופעה ענקית ומלאה באורחים כמו שלום חנוך, ירמי קפלן